תישאר איתי כמה דקות. חרת. מוצא תורתית? לא, תודה, אני לא אוכל בשעות האלה. חמודה מה שקית השעה. כן. בסדר, גם אני אוהב להסתכל מהצד. מואזי. אמרו לך שבחור יפה? מה זאת אומרת? מה, אף פעם לא אמרו לך שאתה בחור יפה? כן, אמרו, אני יודע. קצת כמו ילדה העיניים שלך. טוב, ניר, מה זה הדיבור הזה? נו, מה? אנחנו באותו צוות, אני לא יכול להגיד לך כל מה שעל הלב שלי. לא, אתה יכול. תקרב רגע. מה, למה? תקרב רגע, נו, מה אתה מפחד? מה עשיתי? מה אתה כועס? עזוב, אני סתם עייף. יאללה, שמירה נעימה.